אנחנו איתך מדברים, אחרי הצלחה של הפעם הקודמת על ברדיצ'בסקי 100, אנחנו מדברים איתך על יום השואה הבינלאומי שיחול מחר, ואנחנו רוצים לנתח אותו לעומק. כי יש תזה שאומרת בעצם שההצדקה לקיומה של מדינת ישראל זה בגלל שקרתה השואה. מה אתה אומר על זה? אז קודם כל לחלוטין, ואני חושב שזאת טענה מאוד מאוד בעייתית, ואנחנו נפרק אותה עכשיו לגורמים. רגע לפני כן, אני רוצה לציין שאני מגיע מיום ארוך בכנסת, כנס של 3 שעות. ראיתי שטיבי דיבר שלא הייתה נוכחות, וחקים 3 שעות של כנס שעוסק בזיכרון השואה עם יד ושם, והסוכנות היהודית, והמכון למחקרי העם היהודי, חברי כנסת נוספים. קיצור, הדבר הזה קיבל טיפול. אני רוצה רגע שנדבר על הטענה הזאת. הטענה הזאת היא מאוד מאוד רווחת. בזכות השואה וכתוצאה מהשואה קמה מדינת ישראל, אבל א', הטענה הזאת היא טענה לא מדויקת ברמה העובדתית, ואנחנו נפרק את הטענה הזאת יחד. דבר שני, מי שעושה בשימוש נרחב, זה בעצם מבקשי רעתנו. קודם כל, אם זה בהשוואות ויצירת סימטריה בין הנכבה לבין השואה, אגב, מה שעשה היום גם חבר הכנסת טיבי, שניסה ליצור השוואה בין האירועים, יש לנו את מכון ון ליר, שאגב, מתוקצב בנסיבות לא ברורות על ידי מדינת ישראל, על השואה והנכבה, כאילו יש מקום להשוואה בין הדברים האלה. עכשיו, כדי להבין מה התכנים שנאמרים בכנסים מן הסוג הזה, שווה להציץ אל הצהרת חיפה, של בעצם מדה אל קרמל, מרכז מדה אל קרמל, בשנת 2007 ושנת 2006 יוצאים סדרה של מסמכים שמכונים מסמכי החזון, ושם ההנהגה הלאומנית הפלסטינית של ערביי ישראל מסרטטת את החזון ומספרת איזשהו סיפור על בעצם איך קמה מדינת ישראל, ותראה מה נאמר בהצהרת חיפה כאמור משנת 2007. הם כותבים ככה, הציטוט הוא כזה, אנו סבורים כי ניצול השואה ותוצאותיה למתן לגיטימציה לזכותם של יהודים להקים את מדינתם על חשבון העם הפלסטיני, כלומר, כן, השואה זה מקור הלגיטימציה, מפחית מערך הלקחים האוניברסליים, האנושיים והמוסריים של האירוע, הרי האסון הזה הנוגע לאנושות בכללותה. כלומר, יש פה התעלמות מוחלטת מזיקת העם היהודי לארצו, וניסיון לספר לנו שבעצם מדינת ישראל, הצידוק היחידי לקיומה, זה השואה. עכשיו, מלא שזה היה, האויבים שלנו אומרים את זה, אבל אנחנו רואים שגם מובילי דעת קהל בעולם היהודי, וניתן דוגמה לנטלי פורטמן, בוא נראה את נטלי פורטמן, בציוץ מהטוויטר מלפני כמה שנים, זה רק שהיא סרבה להגיע לטקס פרסי ג'נסיס, אבל פה היא מסבירה למטה, אתה רואה, היא מסבירה מה זה מדינת ישראל מבחינתה של נטלי פורטמן, והיא באה ואומרת את הדבר הבא. Israel was created exactly 70 years ago, בדיוק לפני 70 שנה, אגב, זה מין פוף כזה, ככה טק קמה לה המדינה, as a heaven for refugee from the Holocaust. לשיטת נטלי פורטמן, ישראל היא מחנה פליטים לשורדי השואה. מזיר. זאת תכלית קיומה. ונלך עוד פנימה, ממובילי דעה בעולם, למה למדים נערים צעירים בבתי ספר במדינת ישראל, וגם בתי ספר מצוינים, תיכון אשר הנשיא, שהוא תיכון עם מוניטין מצוין, ושואלים בחור, מה, האם דעתך לגבי מדינת ישראל וקיומה השתנה בעקבות המסע, כמובן אנחנו מדברים על המסעות לפולין, ואומר אליאב, לא, גם לפני כן הייתי משוכנע שהשואה היא הצדקה מספקת לקיומה של מדינה יהודית. אתה מבין רגע עד כמה המשפט הזה הוא משפט עקום? כן. הדבר הזה הוא פשוט לא נורמלי. תלמידה אחרת, אם אפשר לחזור רגע לאותו שקף שלקחתם לי, ממשיכה באותו קו, אבל הנה, נוי, שאומרת, בעקבות המסע הבנתי את המשמעות הקיומית של המשפט, אין לנו ארץ אחרת. האם הזיקה לארץ ישראל היא נובעת, יש לה איזשהו קשר לשואה? ממש ממש לא. מיכאי, אולי הם פוחדו, אתה יודע שהייתה דילמה לאיפה ללכת, לאוגנדה או לארץ ישראל. הם פוחדים מהמשמעות הדתית, האלוהית, הרוחנית של ארץ ישראל. אז הם תולים אותה בשואה, שזה אירוע חיצוני. אבל מי זה הם? שקורה פה. מי אלה הם? אלה הם, זה אנשים שהם נגדנו, הפלסטינים, וגם אנשים מתוך מדינת ישראל, שאומרים שואה, תקומה, משואה לתקומה. זה המיתוס המכונן שלנו. אז אני חושב שהמיתוס הזה הוא מאוד... ארץ ישראל 2000 שנה, כמו שראינו את הקמיה מהר עיבל, עוד 1500... לא, לא, לא בכלל. אז אני חושב שדווקא בעניין הזה, השמאל והימין היו מאוחדים בסוגיה הזאת, ואני רוצה שתראה מה אמר דוד בן גוריון, במאמר שהוא כותב שנקרא נצח ישראל, על הנושא של השואה. מה בעצם, מה זו בעצם השואה? תראה מה אומר דוד בן גוריון. הוא כותב במאמר הזה, העם היהודי בדרך שהרצל חשב עליו ותלה בו מדיניותו ופעולתו.
היה למעשה העם היהודי באירופה. הוא לא אומר את זה מתוך איזושהי אירופוצנטריות. כן, באירופה היה הרוב של העם היהודי, 9 מיליון יהודים. העם הזה, אומר בן גוריון, נחרב ונעקר. איש לא העלה על ליבו, הוא אומר, את השאלה המחרידה, הימצא עם למדינה לכשתקום. כן, כל הזמן שאלנו, האם תהיה לנו מדינה? אף אחד לא שאל, האם יהיה לנו עם? עכשיו, צריך פה להבין, זה נכון שלא כל העם היהודי באירופה היה ציוני. היו בונדיסטים, נכון. היו חרדים ליטאים, חרדים חסידים. מאוד. אבל אם אנחנו לוקחים כ100,000 חניכי תנועות נוער ציוניות, שלמדו עברית, שיצאו למחנות קיץ להכשרה לקראת עלייה לארץ ישראל, אם אנחנו לוקחים את כל הדבר הזה, זה בעצם העתודה הציונית. אתה יכול לדמיין את צהל של תשח נלחם כשיש לצידו עוד 100,000 בחורים שהם רתומים לעניין הציוני? זה דבר שהוא דבר מדהים. ולכן, לשואה, למרות שיש לבני אדם באופן טבעי, יש נטייה לתת הסברים, בצידוקים, ומה אפשר ללמוד מזה. אני חושב שצריך להסתכל על השואה כמות שהיא. השואה היא חורבן, נקודה. אין שום דבר חיובי. לא הצדקה לכיוון. היא לא הצדקה לשום דבר. על מי שצריך להפיק לקחים מהשואה, קודם כל, זה אירופה והעם הגרמני. אבל אנחנו, זה כמו לומר, אתה יודע, לפגוע גם לרצוח וגם אחר כך לשאול את קרובי הנרצח, איזה לקחים הוא מפיק מהרצח? זאת אומרת, אני חושב שזה חורבן נקודה. עתודה וספציפית, העתודה האנושית הציונית הוכרבה בשואה, ומדינת ישראל קמה למרות השואה, ולא למרות השואה, למרות השואה, ולא בזכות השואה. וכן, עכשיו אומרים, הטענה הבאה שבאים ואומרים, אומות העולם הכירו בזכותנו המדינית בעקבות השואה, אבל גם זה לא נכון, כי למעשה, הפעם הראשונה, שהתנועה הציונית מקבלת גושפנקה ברמה הבינלאומית, זה כמובן הצהרת בלפור בנובמבר 1917, שהבריטים גם מעבירים את זה לעיון הנשיא האמריקאי וודרו ווילסון, וההצעה הזאת היא מקבלת תוקף באמת, כפי שציינת, בוועידת סן רמו ב-1920, שהופכת לכתב המנדט ב-1922. זה משהו שנה לפני השואה. הרבה לפני השואה, כן. ומה נכתב שם? אני לא יודע אם השקף הזה מוכן לנו, אבל כתוב שמה, את הדבר הבא, בכתב המנדט, בוועידת סן רמו, וזה ליג אוף ניישנס, זה הארגון שקדם לאום, נכתב, המנדט יהיה אחראי להעמיד את המדינה בתנאים המדיניים, המנהליים והכלכליים, שיבטיחו את הקמת הבית הלאומי היהודי. זאת אומרת, כשאומרים מנדט, כלומר על תנאי, בריטניה זאת המשימה שלה. כמו גם הקמת הסוכנות, שבעצם תהיה הממשלה בדרך, ועוד כהנה וכהנה. אז גם הטענה על הכרה בינלאומית היא טענה שגויה. והדבר האחרון שאני רוצה לומר בהקשר הזה, זה הנושא של התנאים. הרי, זה לא שמדינת ישראל הוקמה יש מאין. מפעלי האשלג, ומפעלי נשר, והעיר תל אביב שכבר מנתה 150 אלף תושבים בסוף שנות ה-30, וכל היא הראשונה והשנייה, כל הדבר הזה עומד, ויש מפגש ארגון הגנה, ויש את התנאים. עכשיו נשאר להכריז על הדבר הזה, וזה לא שהמדינה קמה יש מאין כתוצאה מזה. אלה שלושת הטיעונים המרכזיים. תשאל אותך הצופה בבית, כן. אם לא בגלל השואה קמה מדינת ישראל, עמיחי שיקלי, חבר הכנסת, מדוע קמה מדינת ישראל? מדינת ישראל, ובוא נלך, אני חושב שמדינת ישראל קמה, קודם כל מתוך זיקה, עמוקה של העם היהודי, בדיוק כפי שנכתב במגילת העצמאות. העם הזה חתר מתוך קשר מסורתי במשך דורות להגיע לארץ ישראל, ולציונות קדמו עליית הגר"א ועל מנחם מנדל מויטבסק ואחרים, והתנועה הציונית כבר ב-1860 מתחילה גם לסמן אידיאולוגית את הוקטורים קלישר ואס ואלקלעי, וכבר מתחילים ליישב פתח תקווה וראש פינה, וכתוצאה מהדברים האלה, כן? והקמת התנועה הציונית והרצל, והדברים האלה הם אלה שבסופו של דבר בתהליך ארוך הובילו להקמת המדינה. השואה כמעט וחיסלה את הסיכוי להקמתה של מדינת יהודים, ומדינת ישראל קמה למרות ולא בזכות השואה. מדהים, הפכת לנו פה בדיוק את כל נקודת החשיבה. עמיחי שיקלי, כרגיל עונג גדול. שמחה. ניפגש איתך בפינה הבאה. תודה רבה.